יש הערכה מטורפת, באמת, חסרת תקדים לדעתי, גם בציבור, גם בדרג המדיני וגם בחמאס. וזה הולך ומשתפר בכל המקומות האלה, אז גם תעבירו את זה לחיילים. וכנציג השבק, אנחנו במלחמה עובדים בשביל צה"ל. אם זה נקודת החוזק המרכזית בינתיים במלחמה הזאת, אתם הזכרתם את זה, אני מדגיש את זה. שותפויות כל הזמן. אני יושב פה עם רונן, זה עובד מאוד חזק, ואני אומר לכם, נמצאים פה כולם, כל צה"ל. אני מסתובב, אני רואה צה"ל בכל הפינות עובד. כולם עושים הכל רק כדי שאתם תהיו הכי חזקים שאפשר. תאמו איתם, קבלו את זה, מדי פעם תסבירו טוב בזמן מה אתם צריכים. אין דבר שלא יעשו כדי שתעבדו טוב. מאוד מרשים, שיחזק קדימה, יסודי, בעוד הקצב, אנחנו מאחוריכם.